יהודים יקרים, מתקרב היום סגולה, בעזרת השם יום שני, 15 באוב, השנה בטוב שימפי ד' זה יוצא בתאריך, ה-19 לשמיני, בשעה 10 בבוקר, כלל ישראל מתאחד ביחד, כלל ישראל בכל מקום ישמש וסיים, יש יהודים שיהיו בעזרת השם בקברי הצדיקים בארץ ישראל, בעמוקה ליד רבי יונס בן עוזיאל, בקויסל מערובי, בכל מקום הקדושים, באירופה, במז'יבוש, באומן, באמריקה, ליד הקבר של הרבי מלובביץ', ליד הקבר של הריבניצר, ליד רב שי ברב מוישה באונגר, אבל כל אחד ואחד, בכל מקום שהוא נמצא, ביום שני, ב-15 באוב, בשעה 10 בבוקר, שעון ניו יורק, מתחברים ביחד לעשות תפילה גדולה לשידוכים. כל אחד ואחד מתפלל עליו, על עצמו, על שידך שלו, הבחור, הבחורה, אבל כל אבא ואמא, כל אחים ואחיות, כל סבא וסבתא, להתחבר ביחד ולדעת שעכשיו אני עושה תפילה זרבים עם כל כלל ישראל, להתפלל בעד שכל אחד ואחד וכל אחת ואחד תצליח בקרוב, בנקל, למצוא את השידך עוגלה מן השמיים. חז"ל גילו שב-15 באוב זה יום מסוגל מאוד לעניינים של שידוכים. כן, בעזרת השם יהודים יקרים, ננצל את היום הנפלא הזה, היום הסגולה הזאת, בפרט את התפילה זרבים, שארגון יד לאחים צריך לתת להם בקור הסטוי, וכל אלה שמתעסקים, שעשו את הדבר הזה, to be off together, כן? שמתחברים בטו באוב, שאין כבר סינגל, עכשיו זה רק together, מהיום והלאה כל אחד מוצא בקלות, בנקל, את השידך, הטוי והוגלה מן השמיים, כל בחור וכל בחורה, אז יד לאחים עשו את הפרוגרם הזה של טו באוב together, מתחבר איתם ביחד במשך כל היום, בפרט בשעה 10 בבוקר שעון ניו יורק, ומתפלל בתפילה זרבים לשידוכים, וזה יאיר בעזרת השם מידו כנגד מידו, תסייעתא דשמיא, שכבר יהיה יוסי סולייך אלוהי כוייך כמסכסכוסן על קלו, שהיא החסינה הגדולה של כלל ישראל עם קודשא בריך ובשכינתא, ונשמח כולנו בגאולה הקרויבו והשלימו במהירו בימינו. תבשרו בשורות טובות. Two Bov Together for Shidduchim is almost here. The Global Tefillah for Shidduchim, a free tefillah in Amuka, and the two live stream events of Chizuk with Rabbanim, Shadchanim, and singers, here we go. On Monday, August 19th, is Tu B'Avim. Beginning at 10 a.m. is the live stream Global Tefillah event, where Gedolim and Rabbanim will inspire us and lead the Global Tefillah of over 500,000 Jews across the world by reciting 8 Parakim of Tehillim. Watch it live at tubovtogether.com. While the world is davening, a minyan Tamidei Chachamim will be in Amuka, the place of school for Shidduchim, davening for all submit their names for tefillah through Yad La'achim, and it's free to submit your names at tubaoftogether.com. And on the night before, Sunday night, August 18th at 7 p.m., will be a special pre-Tubaov live event with an exciting panel with today's top shadchanim, inspiration by leading rabbanim and speakers, and a kumzitz concert with Eitan Katz and Levi Falkowitz. Visit tubaoftogether.com right now to submit your names for tefillah, download the Tehillim to be said, and again on Tubaov to watch the live stream events. Go to tubaoftogether.com and let's make it Tubaov together.